קורה לכם שאתם רבים עם אח שלכם, עם אחות שלכם? מכירים מקרים שכלה רבה עם חמותה? מכירים מקרים שאדם רב עם הבוס שלו או עם חבר טוב שלו? למה זה קורה ואיך אפשר בכלל למחול ולסלוח ולשחרר ולהיות עם לב נקי? אני אספר לכם סיפור שמובא בארי הקדוש רבותיי, ועל פי סוד הגלגולים יהיה הרבה יותר קל לכל אחד ואחד מאיתנו למחול בלב שלם. מעשה שהיה כך היה. מעשה אמיתי אגב. מעשה היה באלמנה שחיתנה את הבן שלה. ומהרגע שהיא חיתנה את הבן שלה, בן הזקונים שלה, הילד הכי קטן, ברגע שהיא חיתנה אותו, איך שהכלה נכנסה הביתה, היה לה בלב על הכלה הזו. היא לא יכלה לסבול את הכלה. הכלה הייתה יפה וחכמה ונבונה, אבל חמותה לא יכלה לסבול אותה. והיא לא הבינה למה. כל הזמן הייתה שונאת אותה. עד שיום אחד, בא אליה בעלה בחלום, הרי היא הייתה אלמנה, בעלה נפטר, בעלה בא אליה בחלום ואמר לה, על מי את כועסת? את מי את מקללת? את מי את שונאת? וכי יודעת את מי היא קלתך? אז היא אמרה לו, אני לא יודעת. הוא אומר לה, הייתה לך בת שנפטרה בגיל 15 שנים. ואותה בת, ביום שהיא נפטרה, נולדה הקלה הזאת. והקלה הזאת היא ביתך. ותסתכלי איך היא דומה לביתך בחיצוניות שלה. ולמה את שונאת אותה? הקדוש ברוך הוא עשה גלגול שהבת שלך תחזור בגלגול של הקלה הזו ונתן אותה לבן שלך כדי להחזיר לך קלה נאה וחסודה כמו הבת שלך. ואת מקללת אותה ופוגעת בה ומצערת אותה. אותה אישה התחילה לבכות, פתחה את העיניים והבינה שזה חלום. מיד הלכה לבית של החתן, לבית של הבן שלה, פתחה את הדלת, דפקה בדלת, פתחה את הדלת, הלכה לקלה וחיבקה ונשקה אותה ואמרה לה סליחה. והמעשה הזה, רבותיי, הוא מעשה אמיתי שהיה. אנחנו לא יכולים לדעת סוד הגלגולים, אנחנו לא מבינים בגלגולי נשמות, בטח לא בכתבי הארי. אבל תדעו לכם, הרבה פעמים, האויב הכי גדול שלך יכול שהוא התיקון שלך. וזה יכול להיות במשפחה, זה יכול להיות בעבודה, זה יכול להיות בעסקים. אנחנו מחויבים לאהוב כל אדם, ואהבת לרעך כמוך, ולא לשמור טינה בלב, לסלוח מיד. בהקשר לכך, בספירת העומר, אומר הרשש רבי שלום שרעבי, שר שלום שרעבי, הרשש הקדוש, המקובל, האלוהי הגדול, אומר, בספירת העומר, איך שמגיע צאת הכוכבים, ישר לספור ספירת העומר. לא להתעכב, כי ברגע שאדם מתעכב, יש שליטה לחיצונים בנשמה שלו. כך אדם שפגעו בו, ישר יסלח בלב שלם. כבר באותו לילה, יגיד הרי אני מוכל וסולח בקריאת שמה שעל המיטה. אם הוא יעשה את זה, כמו שהוא מוכל לאחרים, מיד גם לא ימחלו מן השמיים. אם ראית תלמיד חכם שעבר עבירה, אל תחשוד בו, שמא עשה תשובה, ודאי עשה תשובה בלילה. לכן רבותיי, בואו נמחל, בואו נסלח. אנחנו לא מבינים מה קורה בעולם הזה, אין לנו חשבונות שמיים. אנחנו צריכים לאהוב כל אדם, גם אם קשה לנו, לאהוב, למחול ולסלוח. ובפרט בימים האלה, ימי ספירת העומר, ירצו מלפני אבינו שבשמיים, שנמחל ונסלח, וגם מן השמיים, ימחלו ויסלחו לנו, וכך בסייעתא דשמיא, נאמין באמונה שלמה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, זה לטובה.